הלו, הלו. שלום, זה רובוט מבית הספר המקוון לאנגלית נובקיד. האם אתה פנוי לשוחח כעת? כן. התחלת את ההרשמה לשיעור ניסיון חינם באנגלית עבור ילדך, אך לא סיימת אותה. האם אתה רוצה שאעזור לך? כן. אמרו לי בבקשה את שם הילד. ליאור יעקב. ותאריך לידה? 17 לאפריל 2014. כעת, בואו נבחר תאריך ושעה לשיעור הניסיון שלכם. ניתן להזמין אותו בכל יום בשבוע, מ-9 בבוקר עד 10 בלילה, באזור הזמן שלכם. באיזה תאריך הכי נוח לכם? 20 למאי. ובאיזה שעה אתם מעדיפים? 4. כל השיעורים מתקיימים בפלטפורמה האינטראקטיבית שלנו, כך שאתם לא צריכים להוריד או לרכוש שום דבר נוסף. אנחנו ממליצים להיכנס לפלטפורמה 20 דקות לפני השיעור, כדי שילדכם יוכל לשחק במשחקי החימום, ובכדי שתוכלו לבדוק את האודיו והווידאו. כמו כן, אנחנו ממליצים בחום להשתתף בשיעור באמצעות מחשב נייד, טאבלט או מחשב שולחני. זה בסדר מבחינתכם? כן. מצוין. בקרוב נשלח לכם הודעת וואטסאפ עם קישור כניסה. יש לכם שאלות? לא. אוקיי, אז תודה ובהצלחה. שיהיה לכם יום טוב.